אז אני אוהבת אתכם עד מאוד ועד בלי די. בזמנו אנשים היו שואלים אותי, מה, אינך רוצה גם בת? כמובן שרציתי, גם רציתי. אך היו לי גם כן אז שתי תשובות. אחד, מי מבטיח שבפעם השלישית זו תהיה בת? ושתיים, הרי יגיע הזמן ותצטרפנה גם בנות למשפחה. קודם קלות ואחר כך נכדות, ואכן כך היה. יש לנו את סיגי, טלי, רותם, נטע ושני. כאשר אני מנסה לחשוב על אהבתי לסיגי ולטלי, הייתי אומרת שזו אהבה שככל שעובר הזמן וחולפות השנים הולכת ומתעצמת, וכמו במשל המתבקש והידוע על יין אשר רק משתבח עם הזמן, וסליחה על ההתפייטות. האמת היא שככל שאני מכירה אתכן יותר, בד בבד הקרבה, הקשר אליכן נעשה עמוק יותר, ואין לי ספק שכך יהיה תמיד ולעולם. והאהבה לנכדיי, רותם, גיא, איתי, נטע ושני, זו אהבה ענקית שממלאת אותנו, אותי ואת יגאל, בכל השנים הללו מאז באתם אל אוויר העולם. אך בשונה מאהבת ילדים, יש לה תחום של זמן ומקום. הזמן זה פער הדורות בינינו לביניכם, אין מה לעשות. והמקום, למרות שאנו חיים לידכם ובקרבתכם, אין אנו חיים יחד איתכם, ומדרך הטבע לא לוקחים חלק פעיל בחייכם. בקיצור, אוהבים רק עם פרספקטיבה של זמן ומקום, אך זו מסתבר דרך העולם. אז הנה, אני אנצל את הבמה הזו כדי לאחל ולייחל שאתם, הדור הצעיר, תשמרו ותטפחו את הקשרים ביניכם גם בעתיד דרך המפגשים המשפחתיים, ותעשו זו דרך קבע, ומי ייתן ולעולם לא תוותרו על כך. ולך נטע יקרה, אני מצרפת לכרטיס הברכה גם ברכה בעל פה ליום הולדתך. ואחרון חביב, יגאל יקירי, מתרגשת. תודה, לא, תודה על מה שהנחה ועל מה שהיית עבורי כל השנים, וזה לא מעט. לא אכביר במילים, רק אומר את 3 המילים האלמותיות שאין להם תחליף. אני אוהבת אותך. ועכשיו תורכם, ידידים וחברים יקרים שנמצאים כאן. בפרפרזה לפתגם איזהו השיר השמח בחלקו, אני רוצה לומר לכם איזהו השיר, זה שיש לו חברים. אז תודה רבה שטרחתם ובאתם לכאן ושימחתם אותנו, והרבה בריאות לכולם. עכשיו
אז הם הקפיצו. תביא צלחות. יגאל, הלאה, מה נגיד? קצת לצלם את האנשים, מים הקפה שלך. לצלם אותם באופן. ציפור כנף קטנה בדודי אינסוף נפשי ממתנה ציפור כנף קטנה אשר בקנתו תנוח שננה תנוח שננה תנוח שננה תנוח טוב. זוכרים שאני באת גם לפני ויגאל אותו דבר. אתה מגיע לאיזה מקום, אתה לא יודע היה שווה או לא שווה. כאילו, נגיד אם זה פה ליד אז... גם אם היו מזמינים אותנו למקום. לאילת נגיד. מה עושים לכם?